דיר אלקסיס, גיל 80 הוא ציון דרך מיוחד. הזדמנות לחגוג עשור של חוויות, אהבה, חוכמה וחיים מלאי עניין. מי לא מכיר את אלכס רבינו? אז ככה, בשבילנו הוא חבר נאמן עם לב ענק של נתינה ואהבה. אנציקלופדיה מהלכת, שוחר תרבות, הנהג של מיס דייזי שרי, אב בית במשרה מלאה, אוהד שרוף של מכבי חיפה ותומך לחימה נלהב בשטח שביל ישראל. מברכים אותך באריכות ימים, בבריאות טובה, תודה על כל הדברים, הרגעים היפים שחלקנו יחד. אוהבים ומחבקים הגליל.